קיבלנו קריאה למוקד איחוד הצלה על רכב הסעות שהתהפך לתוך היער בכביש 443 מכיוון תל אביב לכיוון ירושלים בסמוך למבוא מודיעים. הרכב התהפך כ-50 מטר לתוך היער. כונן ראשון מאיחוד הצלה מיחידת האופנולנסים הגיע למקום, דיווח על זירה קשה, חלק מהנוסעים שעפו מהרכב, בזירה 4 הרוגים, כ-7 נפגעים נוספים בדרגות פציעה שונות, קל ובינוני, זירה מאוד קשה. הגיעו למקום עשרות חובשים ופרמדיקים של איחוד הצלה. כרגע אנחנו עדיין מטפלים בזירה עם יחידת חוסן, לטפל בנפגעי חרדה ונפגעים שראו את הזירה, ואנחנו בשלבי סיום של האירוע. סמוך לשעה 3 קבל דיווח על תאונת דרכים קשה ב-443 סמוך למבוא מודיעין. כשהגענו לזירה זיהינו רכב הסעות שככל הנראה התנגש בגדר ונכנס לתוך היער. טופלו פה במקום כ-10 נפגעים, ביניהם נפגעים במצב בינוני שכולם כבר פונו לבתי החולים. פה במקום יש ארבעה נפגעים שנהרגו, שניים בתוך הרכב הסעות כרגע עדיין לכודים, צוותי הכיבוי פועלים לחלץ אותם. יש עוד שני הרוגים שככל הנראה עפו, והם פה מאחורינו, צוותי זקה שפלה מטפלים פה בזירה בכבוד המת, איסוף הממצאים הרבים. מדובר בזירת תאונה קשה, על אף שאנחנו מורגלים בזירות תאונות, לא כל יום אנחנו מגיעים לכזאת תאונה קשה.